עם אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, הללויה, הללויה. בוא, תבוא פה במלוקה, תבוא במלוקה. תבוא במלוקה. תשאיר, וימלוך אדוני. הם צריכים להגיע קודם, תתקשרי אליו, אני מצלם עכשיו. תכניס אותו למחסנית שלנו, אני הולך לסדר מקום גדול כאן. מה קורה? זוזו הצידה. ירדן! ילדים, לעבור לצד השני.
ספר התורה, לא להתערבב נשים וגברים ביחד. שיעזור לשפיים, גייסחוב ספר. ראשית, אנחנו נובנו והתקפנו פה על ידי ילדי המזיפתא של זיכרון, פרויקט יהודי טהור, וכל הכבוד לילדים הקטנים האלה. ובמפגש הזה, ספרי התורה, כולם חוזרים אחריי, אעשה את תמלוך פעם שנייה. ואל תקשיבו איתי ולחזור איתי מצווה גדולה. אם אלוהיך
הולכה שישית. גם בעלי החנויות וגם הלקוחות יכולים להשתתף. מצווה גדולה היום לתרום. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, ואת משפחת מנחם בכללם, הקדוש ברוך הוא ישמרם ויחיים, ומכל צרה והנזק יצילם, וישלח ברכה והצלחה והרווחה בכל מעשה ידיהם. זכות ספר התורה הזה תהיה מגן בעדם, וזכות הצדיק תהיה מגן בעדם. אמן כן יהי רצון. גבירותינו רבותיי, אנחנו נגזול מכם עוד כמה דקות כדי לשמוע את הרב שרעבי ניסים. שרעבי ניסים בכבוד. יעקב, שמחה גדולה למשפחת אלבז, שמחה גדולה למתכננים ולמבצעים, לידידי סיני בעל הכל, וכל אלה שתרמו ליום לערב נהדר זה לכבוד חג השבועות. כתוב בחודש השלישי לצאת בני ישראל ביום הזה באו מדבר סיני. באו מדבר סיני, זה מדבר סין למעשה. אבל כיוון שקיבלו 10 הדיברות, אז היו, וזה נקרא סיני. והר סיני עשן כולו שקיבלו עליו את התורה. אנחנו זוכים עכשיו, ביום הזה, דווקא בחודש הזה, לידיעתכם, מזלו של החודש, השבט של החודש זה זבולון. זבולון לחוף ימים ישכון. אומרים חז"ל, הרי צריך הכל ימי חדש, שים התיכון, למה כתוב ימים? אז שני כתרים יש, מצד אחד ים, והים השני הוא ים התורה, שבלעדי התורה אין קיום לדברים שהלכו יחד. וכמובן שאני חושב שבית הכנסת המפואר, היכל רפאל, שבו כל ציבור הספרדים וכל מי שבא בשעריו, ערב הזה, לכבוד חג שבועות, ובינתיים מתקדשים ומתארים כדי שספר התורה החדש המפואר הזה, שכאן מייצג את רבי שלום, הבן שלו שיחיה, אבי, והמשפחה כולם סביבו. אנחנו מברכים אותם באושר, יחד עם כל בית ישראל, שהחג הזה יהיה לטובה ולברכה, לששון ולשמחה, לנו כל בית ישראל בכל מקום שהם, אמן ואמן. אמן. לא פשוט. ראית אותו? איפה הוא? אני לא ראיתי. מלווה אותו, זה הקטן, מתן? לא. הוא דומה לו. אני לא מזהה אותו. אמרתי, הוא שולה, לא יכול להיות. ואני אראה אותו, לא אזהה אותו. איפה הוא? פה? היה פה. רציתי שיקח ספר עליו. יהודה, איפה אתם? רציתי שגיא ייקח ספר, איפה אתם?
טוב, נו. הוא שם את זה עליו, הוא הולך לכיסא. איפה אתה? אז בוא, אני פה ליד הניידת. אתה רואה את הניידת? בוא. נדלק האדום? זה מצלם? Thank you.
את גיא? גיא, לא בסדר?
בתחילת חודש ובסוף חודש אייר. כמו שאמרנו, חודש אייר, ראשי תיבות, אני השם רופאך. גאולה גדולה לרפואה, לכל המשפחה, לכל היהודים, לכל הזכר נענה, את הרב הראשי מצגר. עוד לכל הספרים. ספרים, קדימה. זהו שערים ראשיכם וישרופים בעולם ויעבור אליך הכבוד סלע. הקדוש ונכבד, כולם מתבקשים לקום על הרגליים, לקדם את כל מורנו ורבנו, גם של קדושים. כי אדוננו מורנו ורבנו, עתיד דורנו, יחי אדוננו מורנו ורבנו, עתיד דורנו. היי נה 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 נה. ובאו העובדים מארץ אשור, הנידחים מארץ מצרים. ובאו העובדים מארץ אשור, הנידחים מארץ מצרים. ויתבעו לשם בהר הקודש, ויתבעו לשם הקודש בירושלים, ירושלים, ירושלים, ירושלים. הכל יודעוך, הכל ישבחוך, הכל יאמרו והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודעוך, הכל ישבחוך, הכל יאמרו והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הוא ביקש, אז בבקשה.
רבותיי, חשוב כולם לשבת, ברגע שייכנס אליו אנשים. תיזהר. הנה כבוד הרב. ערב טוב וחג שמח. בעוד מספר דקות יגיע כבוד הרב חבר הכנסת ניסים זאב שליטה. הוא כבר בזיכרונו להתעכב מספר דקות בדרך, הוא אמור להיכנס בכל שנייה, אבל אנחנו לא נתעכב כרגע בגלל כבוד הרב הראשי וכבוד הרב אברמובסקי, ונתחיל. כבוד הרב הראשי לישראל, הרב יונה מצגר שליטה, כבוד חבר הכנסת הרב ניסים זאב שליטה, כבוד הרב המתפללים, האיש שהשתתף במו ידיו בבניית בית הכנסת, לברך שהחיינו על ספר התורה החדש ועל כך שזכינו בעזרת השם לחגוג יובל 50 שנה לבית הכנסת שלנו, מר אליהו ראובן הנכבד. אני מתפלל פה 50 שנה בבית כנסת, ואני היום זכיתי לקרוא שהחיינו וקיימנו גאנו לזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו גאנו לזמן הזה. אמן. כן, שנים רבות. אני שמח שכבוד הרב וחבר הכנסת ניסים זאב שליטה, האורחים הנכבדים פה, בעזרת השם נבקש קצת שקט. בעזרת השם התגלגלה לידי זכות גדולה לפתוח את חגיגת יובל 50 להקמת בית הכנסת ולהכנסת ספר תורה שתרמה משפחת אלבז היקרה ולא נשמת רבי שלום אלבז ז"ל, שהיה מראשוני המתפללים בבית הכנסת. אבי המנוח רפאל ממן ז"ל היה היוזם והמבצע של בניית בית הכנסת, שהיה אז בית הכנסת הספרדי היחיד בזיכרון יעקב. היה זה מפעל חייו, ולא היה מאושר ממנו ביום חנוכת הבית, שהיה במעמד כבוד הרב הראשי, הרב ניסים יצחק, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא כיהן פה בחזן, בעל תורה ובעל תוקע, וניהל אותו בתבונה ובקירוב לבבות. כשהרגיש שהגיע שעתו בשבת אחר הצהריים, לבש את בגדי כיפור, הלך לבית הכנסת, נשכב במרפסת כשראשו נוגע בדלת בית הכנסת, והשיב את נשמתו לבוראו. לעולם לא ישכח את החיוך על פניו, חיוך של אדם שידע שהוא הולך לעולמו, והחליט שאין מקום מתאים יותר מבית הכנסת שהיה מפעל חייו להיפרד מהעולם הזה. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. לאחר פטירתו החליטו הגבאים והמתפללים לקרוא את שם בית הכנסת על שמו, היכל רפאל. אני גאה להמשיך את דרכו ולנהל את בית הכנסת
ביחד עם הגבאים הנכבדים, מר חלפו גפסו, מר ג'אנה חלפו, ומר יונתן דהן המכהן כגבאי מיום הקמת בית הכנסת ועד היום. שמות הגבאים שעזרו ליד אבי המנוח בהקמת בית הכנסת: אליהו מזרחי, יעקב מזרחי ואשר אבן צור זכרם לברכה, ויבדלו לחיים ארוכים יוספיקו כהן ויונתן דהן הנוכחים איתנו כאן. אני רוצה להודות למשפחת אלבז הנכבדה שתרמה את ספר התורה הקדוש, שזכינו היום להכניסו להיכל ברוב עם, פאר והדר, לעילוי נשמת רבי שלום אלבז ז"ל. תזכו למצוות. אני מודה לכבוד הרבנים הנכבדים שכיבדו אותנו בנוכחותם, ולכל מי שטרח ועזר לקיום חגיגה זאת. ליושב ראש המועצה המקומית מר אלי אבוטבול ולסגנו מר חיים ליבה, לקב"ט המועצה מר אלי עטיה, למר אלי נידם, למשפחת בכר ולרב אליעזר סוויסה. תודה מיוחדת לידידי כבוד הרב איתמר בר עזר שליט"א, שלולא עזרתו הגדולה איני יודע איך הייתי מצליח לבצע את היום הגדול הזה. ולכל האורחים הנכבדים שהואילו לכבד אותנו בנוכחותם ביום שמחתנו, תזכו בריאות טובה, בנחת ובאושר, אמן. אמן. אני מתכבד להזמין את כבוד הרב הראשי לישראל, הרב יהודה מצגר שליט"א, לשאת את דברו. רבה של זיכרון יעקב, ידידי הרב אברמובסקי, כבוד מכובדי, ידידי חבר הכנסת ניסים זאב, אני לא יודע אם הרבה יודעים מהקהל היושב פה, מי המציא את תנועת ש"ס במדינת ישראל? ירושלים, אחר כך אריה דרעי למד את זה ממנו, ואז הקימו יחד את התנועה, ומההתחלה הוא נשאר איש ציבור נאמן למרן הרב עובדיה יוסף. וזהו. ראש המועצה מכובדי אלי אבוטבול, ויקירי אריה ממן, שהוא הגבאי הראשי, נכד לרבי רפאל ממן, שכפי שריגשת אותנו על יום פטירתו והתיאור הנפלא שתיארת, משפחת אלבז, יישר כוחכם חזק וברוך על תרומת ספר התורה על שם אבי המשפחה רבי שלום אלבז, מכובדי איתמר בר עזר, הרב שטיינקולר, נציג המרכז התורני, גבאי בית כנסת, קהל קדוש ונכבד. יש עניין להכניס ספר תורה בחג השבועות. ברכי יוסף כותב שנהגו בעצרת בחג השבועות עצמו להכניס ספר תורה ולעשות סעודה לכבוד הכנסת ספר תורה בחג השבועות עצמו. והוא לומד את זה מכמה מילים של הבית יוסף. ועושים סעודה לגומרה של תורה. גומרה של תורה, מתי מסיימים כתיבת ספר תורה? כשמכניסים ספר תורה. גומרה של תורה. אבל יש שואלים על ההלכה הזאת של הברכי יוסף, הרי יש דין נוסף שאין מערבבים שמחה בשמחה. למשל, אנחנו אוסרים להינשא בכל המועד פסח או בכל המועד סוכות. למה? כי נאמר ושמחת בחגיך ולא באשתך. אז אל תערבב שמחה בשמחה. אם חל פורים בירושלים בט"ו בשבת, לא עושים סעודת פורים בשבת, כי אין מערבבים שמחה בשמחה. השואלים על הפרקי יוסף הזה, איך אתה אומר שנהגו לעשות סעודת הכנסת ספר תורה בחג השבועות? אין מערבבים שמחה בשמחה, זה הכנסת ספר תורה וזה חג השבועות. עונה החתם סופר על פי תוספות במסכת פסחים, והוא אומר כך:
תוספות אומר דבר שכל כך הגיוני. למה לא מערבבים שמחה בשמחה? יש לנו כלל בהלכה, אין עושים מצוות חבילות חבילות. אל תעשו חבילות שונות אחת עם השנייה, ותערבב את זה. תן לשמחה להיות בנפרד. חתונה ביום שמחתה, וחול המועד ביום שמחתו. אל תעשה חבילות. אומר התוספות, זה רק כאשר החבילות הן שונות זו מזו. אתה רוצה להתחתן? תן את תשומת לב לאשתך, תעשה לה שמחה, ואל תערבב את זה בחול המועד פסח. תשמח בפסח כי זה זמן חירותנו, ותשמח עם אשתך כי זה זמן החתונה. אל תערבב את פורים בשבת, כי סעודת פורים זה כזכר הניצחון כנגד המן ואחשוורוש, לטובת מרדכי ואסתר, ואל תערבב את זה עם שבת שזה סעודה אחרת. אבל כשמביאים ספר תורה, זה המתן תורה של הדור שלנו. זה מה שבדיוק נתנו הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, את אותה תורה. לא שינינו אותה. אז זה בעצם אותה חבילה, זה לא חבילות חבילות. זה אותו נושא. ממילא זה לא נקרא מערבבים שמחה בשמחה. זה אותה שמחה. אבל בכל אופן, כדי לחשוש שלא לעשות ערבוב, אז נהגו סמוך כמה שיותר באותו שבוע של חג השבועות, מנסים ספר תורה. ומה מיוחד ביום הזה? ופה אני רוצה להתקשר למה שאמר רבי אריה ממן. נגע לליבי שהוא אמר שהסבא, האבא לבש בגדי יום הכיפורים וקם והשיב את נשמתו בבית הכנסת. לא אומר את הכל. זה אומר כבר את הכל. מי היה היהודי, איך הוא נפרד מהעולם הזה, ואיפה הוא נפרד מהעולם הזה. והיום הזה, זה לא רק השנה של יובל בית הכנסת, אלא יש לו יום מיוחד במינו היום הזה. תפתחו את לוח השנה העברי. כתוב על היום הזה, בית בסיוון, היום המיוחס. מה זה היום המיוחס? מהו ייחוסו של היום הזה? ואני אגיד לכם. אתמול היה ראש חודש, א' בסיוון. מחר, ג', מחרתיים, ד', ואחרי מחרתיים, ה', אלה הם שלושת ימי ההגבלה. מה הם שלושת ימי ההגבלה? כשלפני שקיבלנו את התורה, משה רבינו ציווה על כל ישראל לפרוש מנשותיהם בקדושה ובטהרה. יש כאלה שקוראים לזה שלושת ימי הפרישות, ואנחנו קוראים לזה שלושת ימי הגבלה. הגבלנו את עצמנו להיות קדושים וטהורים, להכין את עצמנו לקראת מעמד הר סיני. ו' בסיוון, יום מתן תורה, חג השבועות. ז' בסיוון, איסור חג, גם כן חגיגי. ומח' עד י"ג זה שבוע שלם שנקרא ימי התשלומים, בזמן שבית המקדש היה קיים, מי שלא הספיק להגיע להביא קורבן חגיגה לחג השבועות, נתנו לו אורכה כאילו זה חול המועד. 7 ימים נוספים, עד י"ג לא אומרים תחנון, ולפי ההלכה גם אסור לצום. נשאר לו היום, יום ב', מסכן גלמוד, אין לו שום דבר מיוחד, כי אתמול היה ראש חודש, מחר מתחיל 3 ימי הגבלה, עד י"ג חגיגי, חצי חודש חג. ופתאום הבית הזה נשאר מסכן, יתום. חכמינו אמרו, לא נשאיר אותו אי בים של חגיגות, לא נשאיר אותו יתום, נחפש לו סיבה למסיבה. ומה מצאו? דבר מעניין מאוד, שלשמו ועל זכרו כתבתם את ספר התורה. אבל איתמר, הרב איתמר, סיפר לי בחוץ, תדע לך רבי שלום הזה, אני זוכר, היה איזה רב שהגיע ראשון של זיכרון. לא היה מרוקאי, לא טוניסאי, לא עיראקי, הגיע מרומניה. היה אחר כך שוחט פה. רבי שלום אלבז היה כל יום בא לנקות את הקבר שלו, את המצבה שלו. בא לבית הקברות,
העריך אותו, ידע שזה היה בן השוחט הראשון של המקום, נתן לו כבוד, ועד יומו האחרון רבי שלום הלך לפקוד את הקבר של היהודי הזה. זה גם מראה מי הבן אדם שלזכרו נתרם ספר התורה על ידי הבן והאלמנה. אני רוצה לברך. על ידי המשפחה. המשפחה, כולה. אני רוצה לברך את כל באי בית הכנסת הזה, כל הקהילה הקדושה, את ראש המועצה, אב העיר, ואת כולכם שנכנסים לשלושת ימי ההגבלה בקדושה ובטהרה, בזכות הכנסת ספר התורה וסגירת מעגל של יובל שנות בית הכנסת אחד רפאל, שתזכו אם ירצה השם כל אחד ואחד מכם לחגוג עוד יובלים נוספים, איש לפי גילו. יש יובל העשור, יש יובל ה-20, ואני מאחל לכולנו שנהיה כמה שיותר יובלות נוספים מתוך בריאות טובה, מתוך רווח והצלחה, נחת, עושר, שלום בית, אורך ימים ושנים טובות, אמן כן יהי רצון. יישר כוח ותודה רבה. שלומי בן דליה דהן, מלך מלכי המלכים ברחמיו ירפאו רפואה שלמה. וקיים בו קרא דכתיב רפאני אדוני וארפא הושיעני וימשע כי תהילתי אתה. מלך מלכי המלכים ברחמיו יחלימהו ויחייהו. מלך מלכי המלכים ישלח לו ממרומיו מרפא וערוכה, מרפא ברכה, מרפא רצון ונדבה, מרפא חסד ואהבה, מרפא תעלה וטירופה, מרפא חנינה וחמלה, מרפא רחמים ידועים וגלויים, מרפא שלום וחיים. מלך מלכי המלכים ברחמיו יענהו בעת צרה, כדכתיב יענך אדוני ביום צרה, ולומר אמן. אמן ואמן.